אני שוקלת אם לעשות... לא בשבילי. ללכת ביחד למטבח המנצח. לפי דעתי אנשים ייכנסו בשביל לראות את באגי. בתיאבון. זה המכשיר האהוב עליי. את הולכת הכי כיפת לאכול ביצה? זה ככה. האמת שכן, ככה הייתי אוכלת בצבא. וואי, אתה יודע באיזה גיל גיליתי שמיונז זה בעצם עשוי מביצים? באיזה גיל? נראה לי בגיל 25. וואי. מבוגר ממש. לא, אני נראה לי בגיל 14 או משהו כזה. טעים? אפשר לטעום? בטח. נחמד, מה זה? זה יוגורט יווני פלוס סטוטים. בחצות עם הנדי בדי תגלי לי גלי מגילה לו את הסוד השיר הזה ממכר אותי. הרבה אמרו לי שממש יפה לי הסרט, האמת שזה סופר נוח. ותקשיבו שהפעם האחרונה שהייתי עם סרט זה היה כשהייתי נראה לי בחטיבה או ביסודי, שתבינו כמה זמן עבר מאז. אני נראית ככה כמו מתעמלת. וואי, ואני רוצה להתייעץ איתכם. הופה, שנייה, מתקשרים אליי. היי אבא, מה נשמע? בקיצור, אני שוקלת אם לעשות ממש בקרוב ולוג מצה, שבעצם כל יום בחופשת פסח אז יעלה לכם ולוג. אני לא יודעת אם זה כאילו עדיין משהו שמדבר אליכם. מרגיש לי שהיוטיוב מה זה השתנה עם השנים, אז אני לא בטוחה עד כמה באמת כל יום אנשים יראו את הוולוגים שלי. אז אם אתם לא רוצים לפספס את הוולוגים שלי, אז כרגיל מזמנה אתכם להירשם, להפעיל פעמון, לפרגן בלייק. איזה מצחיק זה שכשאני בלי משקפיים אז האייפון לא מזהה אותי, כאילו בגלל שכשעשיתי את האיתור פנים הזה אז הייתי עם משקפיים. עם משקפיים זה קולט ממש מהר. עכשיו בא לי לקשט קצת את הקרוקס שלי. אלו הפיג'יטים החמודים, שימו לב. יש לי כאן את הנסיכה בל. יאלו, שזמן ל-DIY. וואי, אתם זוכרים שביוטיוב של פעם, אז היו עושים מלא סרטוני DIY? זה ממש קשה להכניס את זה. אופה, הצלחתי. סיימתי לקשט, קבלו, בזה יש בפנים אור. נראה לי זה יצא לי קצת ילדותי כזה. אולי זה לא כזה אסתטי כמו של הבלוגריות שיוצא להם מה זה יפה. אבל מה שחשוב שאני אוהבת את זה, במיוחד את הלבן. תגידו לי איזה עיצוב הכי אהבתן, 1, 2 או 3? הלבן יצא טוב. נכון? כאילו אני, לא בשבילי אמנם, אבל כי את יודעת. כך, בשבילך. ביי. ניקיטה עוזב אותי לעבודה. ביי. יאללה ביי, אוף מכאן. אז עכשיו שאני לבד, אני רוצה לעשות את הדבר הכי אהוב עליי ועליכם. מבשלים עם מיכל. אז יש לי מטרה לסיים את כל החמץ בבית לפני שאני מתחילה את הניקיונות לפסח, שזה ליטרלי די קרוב. בא לי לנסות להכין נייט קוקיז. אני לא יודעת אם אי פעם אכלתם את זה, אבל זה סופר טעים. יש כל מיני סניפים בארץ של נייט קוקיז, בעברית זה עוגיות לילה. על כל עוגיה יש כזה כל מיני תוספות אחרות, אז שמתי כאן כל מיני תוספות שבא לי לשים בעוגיות, כזה גם בפנים וגם מעל, וזה יהיה מה זה יפה ומה זה טעים. אני מצאתי מתכון ביוטיוב של בייק וויד שירן. זה כזה עוגיות רכות בול מה שאני צריכה. אז סידרתי לי כאן את כל המצרכים שאני צריכה. אז השלב הראשון זה לקחת 200 גרם של חמאה רכה. תמיד על החמות האלה יש לכם כאן את הסימון של כמה גרם זה. 200 זה ליטרלי כל החבילה. טוב שלא הגזמנו. טוב, נראה לי אני לא אשתמש בכל הגוש הזה. אם אתם רוצים תעשו את זה. אין, תמיד שאני משנה משהו במתכון בסוף אני הורסת. אבל בסדר, לא קריטי, מה? את כל הגוש הזה אני מן הסתם הולכת להשתמש בו, והגוש החמודי שכאן נשאר אני אשאיר אותו במקרר. אני הולכת לחמם את זה במיקרוגל. זה רך אבל זה לא נמס. נשים את זה דקה. אומייגאד, אופסי בופסי, הייתי צריכה לחמם את זה
נראה לי גג 20-30 שניות, כי תראו, זה ליטרלי הפך למים. זה לא אמור להיראות ככה, חברים. זה צריך להיות כזה קצת יותר במרקם של פלסטלינה רכה. אוקיי, נתקלתי בבעיה קטנה. היא רשמה כוס סוכר לבן, והיא השתמשה בכוס מדידה. בדקתי באינטרנט מה זה, זה בעצם זה. אני רק לא יודעת כאילו מה הכמות, מה המספר. יש לי כאן 1 cup, 240 מיל. אני הולכת לנחש שזה זה. כוס סוכר זה מלא, היא מלא. מה, אני אשים באמת כוס? לא... אסון במטבח, אוי, לכלכתי. לא נורא, בסוף אני אנקה. נראה לי צריך לעשות את זה שטוח, אני אוסיף, וואלה. והשלב האהוב עליי זה לערבב. איך, חול! לא, הוא טבע! הנה, מצאתי אותו. מה זה חרק? לא. כזה סום סום. ועכשיו אנחנו שוברים ביצה אחת. הופה! אוי, נו באמת! ושוב, אנחנו בום, נפוצץ את זה ונערבב. עכשיו צריך כפית תמצית וניל ווואלה. להמשיך לערבב! עכשיו אנחנו צריכים 2.25 של כוסות קמח. הופה, ללה. לפני כן, לנפות אותה. כמובן, אם יש לכם מנופה, זכיתם. עוד כוס. וואי וואי, כמה קמח עף כאן לכל פינה. שלג! שיקי שיקי יאיה! איך אני אדע כמה זה רבע בכוס הזאת? כאילו אין לי פה מספרים או משהו כזה. אני הולכת לנחש. טוב, לא בא לי לשים יותר מדי, אני קצת מפחדת שאני אטעה. אז... אני אחזיר טיפה, ונראה לי שזה רבע. ולהוסיף. מקסים. עכשיו אני צריכה חצי כפית מלח. לא להגזים. ככה זה סבבה, נכון? ולהוסיף. צריך להוסיף כפית שטוחה מיכל, לא להגזים, של אבקת אפייה. ככה זה סבבה. כאילו, אתם לא יכולים לענות לי בלייב. בסדר, בכל מקרה תגידו לי שאני אלמד לפעמים הבאות. והחלק האהוב עליי זה לערבב הכל ביחד. אוי, לא! הוא התפרק. הופה, הנה, הצלחתי להחזיר את זה, לא משנה. זה יצא לי ממש דביק, ולה זה יצא הרבה יותר כזה פלסטליני כזה. סורי, חברים, אני מוסיפה עוד קמח. מקסימום, אני עושה טעות. אתם תעשו לפי המתכון. בא לי להוסיף עוד קצת. אל תכעסו עליי. אני כבר רואה איך אתם צורכים על המסך. מיכל, מה את עושה? תפסיקי! אוקיי, מלא כמה לכלוך אני עושה. תקשיבו איזה כיף זה לא לגור בבית של ההורים. באמת, אימא לי, הייתי צריכה לעשות את זה מגיל אפס. סתם לא, אני חולה עליכם, אימא ואבא, שלא תחשבו. פשוט אני מאוד אוהבת את העצמאות שלי, ואת זה שאני יכולה להשתלט על המטבח מבלי שאימא אומרת, מה את עושה? פשוט לפעמים במטבח, את קצת שתלטנית, קצת, אוי. אוי, זה עף לי לאחור. אופה. אני רוצה להוסיף עוד קמח. נראה לי בגלל שהמסתי את החמאה, אז זה כזה דביקי. תקשיבו, עם כל הקמח שיש כאן, על הרצפה ועל הכיור, אני אצטרך לנקות לקמח על הקמח. רק לפסח טוב טוב. אני שוטפת ידיים. ועכשיו אני אערבב את זה עם הידיים. יאה, וואי, זה נעים. זה, אימא, אומייגאד. איזה מרקם נדיר. יצא לי פשוט פלסטלינה, כמו שצריך. תכלס, לי ולאימא שלי, מה זה מתאים ללכת ביחד למטבח המנצח? מה אתם אומרים? ואז אימא תגיד לי, את שמה יותר מדי שמן. ואז אני אגיד לה, את לא שמה סוכר. אתם מבינים איזה לכלוך יש כאן? השלב הבא, אני הולכת לקחת שתי קערות נוספות. ולחלק שווה בשווה את הגוש בצק שלנו לשלושה חלקים לפה. אני רוצה לקחת אבקת קקאו וטיפה לצבוע, לא רק לצבוע, גם להוסיף לזה טעם של קקאו. את הבצק שכאן, אז אני אוסיף, כמובן אני אערבב את זה עם הידיים. וואי, אפשר לעשות מזה עוגיה ענקית. בצלחת השנייה אני רוצה להוסיף אבקת שוקו, שזה גם מצבע את זה בחום, אבל קצת יותר בהיר. וואי, לא נשאר לי הרבה. בסוש, לא נורא.
ככה, יהיה לזה טעם של שוקו. זה יצא קצת יותר בהיר. את השלישי אני רוצה להשאיר ככה, אני לא אוסיף לו צבע. ועכשיו אני צריכה להכניס את שלושתם למקרר ל-20 דקות. עברו 20 דקות, ועכשיו אפשר להמשיך. ואנחנו נעבור לחלק הקישוטים, יאללה. אז אמורות לצאת לי מזה בערך 12 עוגיות גדולות. כל בצק אני הולכת לקשט בצורה אחרת לגמרי. את הבצק הלבן אני אקשט במיקס של אגוזים, שקדים, חמוציות. וגם אני רוצה להכניס לבפנים שוקולדים. אתם יודעים, כזה שוברים את העוגיה והשוקולד נמס, וואו. מדהים. אז אני אכניס לבצק הלבן קוביות שוקולד לבן ופיסטוק. אימאלה, אני מתה לנסות את זה. שמאלה. מילוי פיסטוק. ממש טעים. שיתחתי את הבצק ואני הולכת עכשיו להכניס את השוקולד ולסגור ככה. אני אקשט את זה. מוש מוש. בא לי לקשט גם בשוקולד הזה, שאני ממש אוהבת אותו. אחד לפה, ומלא לכאן. ומעליו אני אשים בגלה, בטעם דבש חרדל ובצל. מהמם. בזה אני רוצה להוסיף שוקולד קרמל. וואי, את הטעם הזה עדיין לא ניסיתי. בפנים זה ביסקוויט שוקולד, והציפוי זה קרמל, אז בוא ניתם. אימאלה, זה נדיר. כמה שוקולדים אני הולכת לאכול. ומעל זה בא לי להוסיף חטיף בטעם בצל, כי מלוח ומתוק ביחד זה מושלם. בוא ננסה. וואלה, אחלה. מעל זה אני אוסיף מרשמלו. מושלם. ובזה אני פשוט אקשט בכל מה שהיה עד עכשיו. מהמם. עברנו לבצק החום בעיר. בזה אני אשים הרשיז קיסס. סורי, קודם בא לי לטעום. בוא נראה. פשוט בטעם של שוקולד הרשי, שזה שוקולד חלב כזה. ואני אכניס את זה לבפנים. ככה. אני אקשט את זה במרשמלו. ובא לי לשים מעל עוגיית נוטלה. אני לא יודעת אם זה חוקי לשים עוגיה על עוגיה. כאן בא לי לשים ביסקוויט קרמל. אני קודם רוצה לנסות את זה. אופה, יש כאן שתיים. לחיים. זה מזכיר קצת סניקרס. אז אני אחצה. אופה. אפילו לא בפנים, אני אשים את זה ככה. כן. וכאן בא לי לשים מעל קיטקט שחור לבן, שוקולד לבן עם פצפוצי אורז. הוא נראה טוב, בא לי לטעום. בפנים יש ופל. בואנה, אני אוהבת הכל כאן. אז אני אשים את זה מעל. ועברנו לבצק קקאו שלנו. וואי, אני לגמרי שכחתי שרציתי לשים מעל גם את הקורנפלקסים. לא נורא, נשתמש בהם למשהו אחר. אם יש לכם רעיונות מה אני יכולה לעשות איתם, איזה קינוחים, תגידו לי. בכל מקרה, תראו איך יצא, איך השקעתי, נכון שזה נראה יפה? עכשיו צריך להכניס את זה לתנור ל-175 מעלות למשך 12 דקות. סבבוש, ועכשיו נחכה. החלטתי לעשות משהו שלא מופיע במתכון, עדיין לא סיימנו 12 דקות. ראיתי באינטרנט שזה מאוד טעים להוסיף מעל העוגיות קצת מלח. כן, בטח אתם חושבים שאני קצת מוזרה, אבל יש לי הרגשה שזה יצא טעים. אני אחזיר את זה לשער הזמן שצריך. נראה לי עברו רק איזה 2 דקות, אז הכל בסדר. עכשיו אני אשים את זה על 10 דקות. וואו, זה גדל בטירוף. אני מה זה מבסוטה. אין דברים כאלה, זה ליטרלי נראה כמו הנייט קוקיז שאתם מזמינים במסעדה. זה מאוד רך. לא! אומייגאד! יש כאלה שהתפרקו, נגיד זאת, כנראה שהמסתי עליה יותר מדי. הנה, זאת לא התפרקה. בואו ננסה אותה. וואו. זה עדיין צריך להפשיר, בגלל זה זה כזה רך. השוקולד נמס מבפנים.
מושלם, והמלח שהוספתי כל כך מוסיף לזה. זה מתוק ויש לזה טיפה מליחות מדויקת. צריך להרחיק את זה ממני, למה אני מסוגלת לסיים פה הכל. אוי, התחתית לא יצא לי טוב, כמעט בכולם זה אוי, יורד. אני אשים את זה לעוד איזה 5 דקות. אוקיי, זה אפשר כבר מלא זמן. זה נראה לי אפילו טיפה יותר גדל, או שאני טועה. בכל מקרה, הרבה פחות רך ממקודם. זה עכשיו מרגיש ממש עוגיה. אופה. בא לי גם לטעום את העוגיה הלבנה. זה מפחיד, עד כמה שזה טעים. אש על הגולש, תקשיבו, תנסו את זה. עם החטיף הזה למעלה המלוח, זה מה זה טעים. החלק של התחתיות של העוגיות נדבקו, אבל חוץ מזה, זה להיט. חמודי מודי. שב, שב. תראו את השיניים המתוקות שלו. איזה רך יש לך מהפה. ממש מרנין חושים. אתה רוצה שנתחתן, בגי? מה, גם לי יש רך רע מהפה? אם רואים את בגי, זה סימן שאני אצל אורטלוס. נכון. טורטליני. ובגי הוא הסלב לפי דעתי. לפי דעתי אנשים ייכנסו בשביל לראות את בגי. לגמרי. זה או בגי או כלום. זה המוטו לחיים. בתיאבון גרלס. הזמנתי המבורגר וצ'יפס. יצאת גם ממני המבורגר שם. מה זה? לקחת המוגעים. לא, זה מגיע. פעם.